אז מה קורה אנשים? כאן גבריאל סתם, גבי ונועם, ואנחנו משחקים עוד פרק של survival. אוקיי, אז אנחנו נתחיל לשרוד ונבנה יותר דברים, וכן, מה נבנה היום? אני רואה שם וויץ'? בית של וויץ', אני רואה שם בית של וויץ'. אשכרה, לא אשכרה, כאילו עכשיו התחלנו לצלם ואנחנו כזה, מה נעשה היום? ובית של וויץ'. כן. תחכה לי גם, אני זה שמצלם כאן. הללויה, הלל. כן, עוד מעט אני קונה מחשב חדש. מה? אני לא רוצה לחשוב על זה אם הוא יפיל אותי עכשיו כאן. יאללה, בוא לבית של הוויץ'. כזה, לא ידענו מה אנחנו נעשה בסרטון הזה, כזה בית של וויץ'. יש לך בלוקים לעלות? כן, יש לי קצת באגים. עומד לקרוס לי עכשיו הסרבר. לא. יופי. תגלי מה יש שם. זהו, מה יש שם? איזה? מה עם הזה, נו? אבל לא היה שם את הדבר הזה שמכין שיקויים? אתה יודע, אם יש את הבית שלה, אז זאת אומרת יש וויץ' בסביבה. פשוט יש לי עכשיו מלא באגים, אז מצטער. בגלל שהאינטרנט שלי עכשיו היום ממש חלש. מה אתה אומר, נרד למטה? הללויה. טוב, זה רק... מה עשית לי עכשיו? לא, משהו הרביץ לי. כן, אני יודע. אז אנחנו נמשיך לבנות את הבתים שלנו לקומה שנייה. קודם כל נבנה את של נועם ונסיים את הסרטון. נועם, איזה בית אתה רוצה קודם? יאללה, בוא נעשה את הבית שלך. אוקיי. יש לי צרבת. כן. אני יודע. גבי, מי כתב את הקקה הקטן הזה שיש פה? לא. למה? כן, מצטער על זה שלוקח לי מלא זמן לפתוח דברים. אתה תעצור. באתי להגיד אחותך, אבל לא משנה. It's vanished! זה נעלם! כן. מה? כן. אז חזרנו כן, אתם רואים, כמו שאתם רואים מאחוריי, נועם סיים את הבית שלו, בוא נראה מבפנים. יש שם קריפר, כן. אוקיי. וואו, נועם, מדהים! הייתי רוצה לגור פה בתוך הומלס. לא משנה. טוב, סליחה.
יאללה, בוא נראה את הבית. בוא נראה את הבית שלי. כן. הוא נראה כמו משהו. אוקיי, יאללה, אתה בא לראות את הבית שלי? כן, יש לי באגים כי האינטרנט היום ממש חלס. אוקיי. רגע, אל תיכנס. שנייה, נעשה גם עליית גג. אוקיי, סיימנו את עליית הגג שלנו. אני יכול להוסיף פה ככה, ליופי מדהים כזה, צלף. די! די. אני עומד למות! כן. יאללה.